היום, היום ההפצה זה לא עוד איזה מצווה, זה מלחמה. כי אחד הדברים של הכוח של כל היצר הרע, של הסיטרא אחרא, זה דמיונות. תשימו לב, איך יש עכשיו את הארגון של המשוגעים האלה, הם מטורפים לגמרי, זה השין דלדים. זה לא דש, זה טעות. זה טעות דש, זה פור, זה שין דלד. לא סתם קוראים להם דש. אז ממש התעברו בהם כמה שדים. עכשיו באמת, זה חבורה של מטורפים, שוגעים. עכשיו כל העולם מדבר עליהם, כל העולם מתרגש מהם. בואו נתבונן למה. למה כל העולם מתרגש מהם? אתה יודע, הם משוגעים גמורים. אבל דבר אחד הם יודעים לעשות טוב. אתם יודעים מה? חוץ מאשר להוריד ראשים. הדבר אחד הם יודעים לעשות טוב. הם משווקים את עצמם. כל פעם שמוצאים להורג מישהו, שימי איזה סרט, אחד מהסרטים הכי מקצועיים, ככה סיפרו לי. לא הלכתי לראות את זה, אמרו לי, יש להם במאים. כל מה שהם עושים זה דמיונות. בינתיים הם הרגו אולי כמה מאות אנשים, השכן שלהם כבר הרג 250 אלף מהעם שלו, כולם שותקים. הרואים, לומדים מזה שהכוח של היצר הרע, זה מדרש גם, אבל לומדים, מזה אנחנו רואים שהכוח של היצר הרע זה לשווק את עצמו, זה דמיון. כדי לבטל אותו, אנחנו צריכים לשווק את הצדיק, את הדרכים, את העצות, את הדעת של הצדיק. והקדוש ברוך הוא נתן לנו את הכלים האלה, היום של ספרים ודיסקים, הצריך לדעת, זה לא בלשון מליצה, זה כפשוטו. היום לעסוק בהפצה, זה ממש כפשוטו, זה ללחם בסתרא אחרא. זה כל יהודי, צריך לדעת, כל יהודי שזוכה להתחזק, ללכת לשדה, להתחזק באמונה, ללכת לשיעור, כפשוטו, בזה אנחנו מנצחים. כל הקולות, עכשיו יש שומעים, קולות מלחמה, אנחנו לא צריכים, צריכים להבין, אין לנו בעיה עם הערבים. הערבים, פעם הרב אמר, הערבים הם פחות מפרושים. אז אין להם גדר של פרוש אפילו. קודם כל הם האנשים הכי טיפשים בעולם. ומישהו יראה לי פעם ספר חשבון שלהם, זה מגיע עד 10. לוח הכפל ועד 10, אין את זה באיזה. זה רק, יש כמה מוכשרים שהלכו לאוניברסיטה, אז הם למדו קצת לוח הכפל עד 100. אבל לא יותר מזה. ערבי לא יכול ללמוד יותר מ-100. אז איזה חבור, איזה... אנשים כאלה טיפשים, כאלה... זה עושים כזה רוח שרה. אנחנו צריכים להבין, זה לא הם. באמת אין לנו בעיה איתם. מי ששם רוצח, שהקדוש ברוך הוא יחסל אותו. שיעזרו לו, לא משנה. אבל לפתור את הבעיה בשורש, זה לפתור את הבעיה שיש לנו עם הקדוש ברוך הוא. לכן, כל המלחמה הזאת, זה רק להתחזק. אנחנו צריכים לדעת, זה להתחזק, להתבודד, בתפילה, בהתקרבות לצדיק, להפיץ את זה. כל יהודי שמתחזק, בזה אנחנו מנצחים את המלחמה. ואנחנו נראה את זה. אנחנו בעזרת השם, אנחנו נראה את זה בחוש. כמו שראינו בשלושת השבועות בין המיצרים, שלושת השבועות, זרקו פה אלפים של טילים, כל מה שרקטות, כל מה שיש להם, והם בעצמם אומרים, הם הרי בעצמם אמרו, הקדוש ברוך הוא מסית את האלוקים שלהם מסית את הטילים. זה דיבור של אחד הידוע, זה דיבור של אחד המפקדים שלהם. אז אחרי אנחנו צריכים לדעת שההפצה, ההתחזקות שלנו, לקרב עוד ועוד, זה הניצחון האמיתי של המלחמה. לכן, ההפצה זה לא מצווה, זה מלחמה. אדם עכשיו שעוסק בהפצה, שיכוון, אני מתכוון להילחם כנגד המלך וכל כוחותיו.